גיאומטריה מקודשת היא בעצם מפת הדרך של ההתעוררות האנושית. קוד חבוי שנמצא בכל דבר, בדבר שנמצא בעולם הטבעי בתוכנו ומסביבנו. וכמו שאנחנו רואים בעידן העכשווי, זו משימה ממש לא פשוטה, לחוות רוחניות בחיי היומיום, לחוות קיום עמוק ואותנטי באופן ישיר ויומיומי ויציב. למעשה, ההבנה של הצורות ושל תבניות העל הקוסמיות מפתחת מאוד תהליכי יצירה. היא מפתחת ריכוז, היא מפתחת כישורים מוטוריים, ואני טוענת שזה גם אפילו מפתח IQ, זה מעצים את ה-IQ שלנו. אני, מאז שאני התחלתי בעשור האחרון לסרטט באופן ידני את צורות העל האלה, לעשות אותם במחוגה, בעיפרון, עם סרגל, מנדלות, כל דבר שהוא, ממש פיתח אצלי את היכולות הקוגניטיביות. היום בעצם המטרה שלנו היא לחבר בין כל החלקים האלה של הספרייה כדי ליצור גוף ידע, כי ידע זה כוח, וזה עוד דבר שיעזור לנו לצלוח את התקופה הזאת. אחרי שתלמדו גיאומטריה מקודשת, החיים שלכם כבר לעולם לא יהיו אותו דבר, ואני כל כך מתרגשת ללמד אתכם.